יהודים יקרים, אחרי סיבוב הופעות מוצלח בארץ, באירופה וברחבי ארצות הברית, מוסיקה שמימית גאה להציג את האלבום החדש של הרב המזמר גבריאל מוזס. מיטב הפסוקים ולחנים נעימים לכל אוזן. הידבר אדוני אל משה לאמור, איש מבני ישראל ייתן בזרוע למולך. עוד יומר! כי איש אשר יקלל את אבי ואת אמו, מות יומת. מות יומת. ואיש אשר ינאף את אשת איש אשר ינאף. מות יומת. מות.